אכול בלב של בוקר טוב, תודה רבה שבאתם לכנס שאנחנו מארגנים בנושא של חקיקה אנטי-יהודית לפני המלחמה בסבך האינטרסים הקולוניאליים והשפעתה. ראשת המכון פרופסור עפרה תירוש בקר, אני מברך אתכם בשם מרכז התיעוד של יהודי צפון אפריקה במלחמת העולם השנייה. אני רוצה להודות לשיתופי הפעולה שיש לנו עם הארגון העולמי של יוצאי לוב, נמצא פה שמעון דורון, ראש הארגון, ועם מרכז מידל ססון באוניברסיטה העברית בירושלים. פרופסור מנואל הקונסולטי תהיה פה במושב השני. אני רוצה להודות לעדינה מוועידת התביעות על התמיכה, על הסיוע לאורך כל הדרך. אנחנו כבר מעל 12 שנים צועדים ביחד, ואנחנו כל פעם מנסים לקדם נושאים חדשים. לאחרונה, בשנה האחרונה, יצאו שני דברים במכון בשיתוף פעולה עם גורמים שונים. יצא ספר על יהודי צפון אפריקה במלחמת העולם השנייה, בהוצאה משותפת של יד ושם ושל מכון בן צבי. הספר יצא בצרפתית, פעם ראשונה שורה אור בצרפתית, והוא המשך לקובץ מאוד גדול שהוצאנו יחד עם הממוריאל דה לה שואה בפריז, שעוסק ביהודי המזרח באופן כללי בתקופת הנאצים והשואה. ויותר חשוב לנו מהדברים האלה, זוהי החוברת שנקראת בשביל הזיכרון מספר 30, שעוסקת בנושא של יהודי צפון אפריקה בתקופת השואה. זה מגיע למערכת החינוך, והדבר הזה כמובן חשוב לנו מאוד. אני רוצה גם להודות לידידי המרצים שהסכימו להשתתף ביום העיון הזה. יום העיון הזה יש לו ייחוד לדעתי, בכך שהוא פותח צוהר לא רק לחיי היהודים, במה שנקרא אזורים של המזרח התיכון וצפון אפריקה, אלא גם לחברות השונות שחיו במקום, לתהליכים שעוברות הארצות. אני חושב שנמצאים פה באמת מבחירי המזרחנים שיש לנו היום בארץ, את פרופסור אליך, פרופסור גרשוני ופרופסור קאבה, שאני חושב שהיום נמצא את שלושתם ביחד כאן בשולחן אחד, סביב השולחן, סביב זה, אותי זה כמובן מרגש. על החוקים עצמם, על המניפסט של הגזע האיטלקי, אין לנו הרצאה שעוסקת בו באופן מיוחד, אבל אני אומר רק משפט אחד לחשיבות של הנושא. זו בעצם החקיקה הראשונה מנקודת הראות שלנו, של מי שעוסקים בארצות המזרח, שנוגעת באופן ישיר גם ליהודים, שהם לא יהודים, נקרא לזה אירופאים בצורה כללית, אבל יותר מדויקת יהודי צפון אפריקה וארצות המזרח. אני חושב שככה במסגרת זאת נוכל לפתוח לנו פרספקטיבות שעוד לא היו קיימות בנושא. אז זה כאן, ואני מודה לכולכם שבאתם, ומודה למרצים על הסכמתם להכין את ההרצאות ולבוא, ואני מזמין את פרופסור עפרה תירוש בקר, ראשת המכון, לברך בשם המכון. מרצים ואורחים יקרים, קהל נכבד, לכבוד הוא לי לברככם בבוקר זה בשם מכון בן צבי לחקר קהילות ישראל במזרח, עם פתיחת הכינוס לציון 80 שנה לחקיקת מניפסט הגזע האיטלקי. 80 שנה חלפו מאז נחקקו חוקי הגזע ב-17 בנובמבר 1938. אין ספק שמתפקידנו, החוקרים והלומדים, לחקור וללמד, לזכור ולהזכיר את חוקי הגזע הללו שנחקקו באיטליה, ואת שאר הגילויים הפשיסטיים והאנטישמיים שכוונו כלפי היהודים בארצות פזורתם, כדי שלא ימושו מזיכרונם של בני עמנו ובני אומות העולם. ללמד את שאירע בעקבותיהם ולהתריע מפני הישנותם של אירועים מסוג זה בעתיד. הן כלפי יהודים, הן כלפי בני עמים אחרים או בני קבוצות אחרות. לא עוד. כיאה למכון בן צבי העוסק בחקר קהילות ישראל במזרח, תוכנית הכינוס כוללת הרצאות העוסקות בהיבטים השונים של השפעת חוקי הגזע והתגובות לנאציזם בארצות המזרח, מצרים, לוב, טוניסיה ולבנון, ואף נשמע על תגובותיהם של אינטלקטואלים פלסטינאים למניפסט הגזע. בכמה מן ההרצאות נוכל ללמוד על התגובות וההתייחסויות לחוקי הגזע כפי שהן משתקפות בעיתונות הערבית היהודית והצרפתית בתוניסיה, בעיתון בערבית יהודית בלבנון, ואף ביומן אישי של מר יוסף דעדוש ממחנה הריכוז בג'אדו בלוב, אשר ייחשף בכינוס בפעם הראשונה.
הסופר הנודע מקרב יהודי איטליה, פרימו לוי, נולד בטורינו בשנת 1919, כלומר 19 שנים לפני חקיקת חוקי הגזע. ב-1937, שנה אחת לפני חקיקתם, הוא נרשם לבית ספר לכתיבת יצירות קלאסיות שנודע במוריו האנטי-פשיסטים. בספטמבר 1943 הצטרף פרימו לוי לתנועת המחתרת האיטלקית. לרוע המזל, בעקבות הלשנה, נתפסו הוא וחבריו בידי המיליציה הפשיסטית, וכשהתגלה שלוי ממוצא יהודי, הוא גורש למחנה הריכוז בפוסולי, וממנו נשלח בפברואר 1944 למחנה הריכוז והשמדה אושוויץ. לוי היה אסיר במשך 11 חודשים במחנה אושוויץ 3, בונה מונוביץ', עד ששוחרר בידי הצבא האדום. אחד הקטעים המרגשים בכתביו של פרימו לוי, הוא הקטע שבו הוא מתאר את מפגשו עם לורנצו פרוני. לורנצו היה בנאי מקצועי איטלקי, שהוא עסק כעובד זר של חברה איטלקית בפולין. לורנצו פרוני ופרימו לוי נפגשו בקיץ 1944, כאשר לוי שמע את פרוני מדבר באותו הדיאלקט האיטלקי שלו. וכך כותב פרימו לוי: פועל בעל אזרחות איטלקית נתן לי פרוסת לחם ואת שארית קצבת המזון שלו במשך 6 חודשים. הוא נתן לי וסט שלו מלא בטלאים. הוא כתב עבורי גלויה ושלח לאיטליה, וגם הביא לי את התשובה. עבור כל זה הוא לא ביקש וגם לא קיבל שום תמורה, כיוון שהיה איש טוב ופשוט שלא סבר שעושים טוב על מנת לקבל טוב דבר מה בתמורה. אני מאמין באמת ובתמים שבזכותו של לורנצו אני חי היום. ולא כל כך בזכות העזרה החומרית שנתן לי, כמו העובדה שנוכחותו הזכירה לי באופן קבוע, בפשטות ובטבעיות של טוב ליבו, שעדיין קיים עולם טוב שם בחוץ, מחוץ לעולם שלנו. משהו ומישהו שהם עדיין שלמים וטובים, לא מושחת, לא פראי ומנוכר לשנאה ולטרור. משהו קשה להגדרה, אפשרות רחוקה לטוב, אך שלמענה שווה לשרוד. אך לורנצו היה אדם, אנושיותו הייתה טהורה ולא מושחתת. הוא עמד מחוץ לעולם הזה שכולו רוע. הודות ללורנצו לא שכחתי שאף אני עצמי אדם. התנהגותו של לורנצו נתנה תקווה בליבו של פרימו לוי. עדיין יש תקווה לאדם ולעולם, ותקווה זו תיתה בנו יכולת לחזור לחיים. בשנת 1998 הוכר לורנצו פרוני בידי יד ושם כחסיד אומות העולם. בכינוס היום תשמענה ודאי גם עדויות קשות ומכאיבות, אך שומה עלינו לזכור את התקווה, אותה תקווה שגם פרימו לוי עמד עליה בזכות לורנצו פרוני. אני מאחלת לכולכם כינוס מחכים ומאתגר, ומודה למארגניו פרופסור חיים סעדון, דוקטור דורון קוקוש, עופר ברזילאי וכל שאר העושים לך. בהצלחה. תודה רבה לראשת המכון, לפרופסור עופר טירות בקר, ואני בהחלט מודה לשני עוזרי המחקר החשובים שלנו במכון, לעופר ברזילאי הוותיק ולדורון שנכנס עכשיו לעבודה כמרכז המרכז שלנו, אז בהצלחה ותודה רבה. אנחנו ניגש ישר להרצאות, ראשון המרצים יהיה פרופסור אמריטוס חגי. בוקר טוב, תודה רבה שבאתם לכנס שאנחנו מארגנים בנושא של חקיקה אנטי-יהודית לפני המלחמה בסבך האינטרסים הקולוניאליים והשפעתה. ראשת המכון פרופסור עופרה תירוש בקר, אני מברך אתכם בשם מרכז התיעוד של יהודי צפון אפריקה במלחמת העולם השנייה. אני רוצה להודות לשיתופי הפעולה שיש לנו עם הארגון העולמי של יוצאי לוב, נמצא פה שמעון דורון ראש הארגון, ועם מרכז מדל ססון באוניברסיטה העברית בירושלים. פרופסור מנואל הקונסולטי תהיה פה במושב השני. אני רוצה להודות לעדינה מוועידת התביעות על התמיכה, על הסיוע לאורך כל הדרך. אנחנו כבר מעל 12 שנים צועדים ביחד, ואנחנו כל פעם מנסים לקדם נושאים חדשים. לאחרונה, בשנה האחרונה, יצאו שני דברים במכון בשיתוף פעולה עם גורמים שונים. יצא ספר על יהודי צפון אפריקה במלחמת העולם השנייה
בהוצאה משותפת של יד ושם ושל מכון בן צבי. הספר יצא בצרפתית, פעם ראשונה שורי אור בצרפתית, והוא המשך לקובץ מאוד גדול שהוצאנו יחד עם הממוריאל דה לה שואה בפריז, שעוסק ביהודי המזרח באופן כללי בתקופת הנאצים והשואה. ויותר חשוב לנו מהדברים האלה, זוהי החוברת שנקראת בשביל הזיכרון מספר 30, שעוסקת בנושא של יהודי צפון אפריקה בתקופת השואה. זה מגיע למערכת החינוך, והדבר הזה כמובן חשוב לנו מאוד. אני רוצה גם להודות לידידי המרצים שהסכימו להשתתף ביום העיון הזה. יום העיון הזה יש לו ייחוד לדעתי, בכך שהוא פותח צוהר לא רק לחיי היהודים, במה שנקרא אזורים של המזרח התיכון וצפון אפריקה, אלא גם לחברות השונות שחיו במקום, לתהליכים שעוברות הארצות. אני חושב שנמצאים פה באמת מבחירי המזרחנים שיש לנו היום בארץ, את פרופסור אליך, פרופסור גרשוני ופרופסור קאבה, שאני חושב שהיום נמצא את שלושתם ביחד כאן בשולחן אחד, סביב השולחן, סביב זה, אותי זה כמובן מרגש. על החוקים עצמם, חוקי ה... על המניפסט של הגזע האיטלקי, אין לנו הרצאה שעוסקת בו באופן מיוחד, אבל אני אומר רק משפט אחד לחשיבות של הנושא. זה בעצם החקיקה הראשונה מנקודת הראות שלנו, של מי שעוסקים בארצות המזרח, שנוגעת באופן ישיר גם ליהודים, שהם לא יהודים, נקרא לזה אירופאים בצורה כללית, אבל יותר מדויקת יהודי צפון אפריקה וארצות המזרח. אני חושב שככה במסגרת זאת נוכל לפתוח לנו פרספקטיבות שעוד לא היו קיימות בנושא. אז זה כאן, ואני מודה לכולכם שבאתם, ומודה למרצים על הסכמתם להכין את ההרצאות ולבוא, ואני מזמין את פרופסור אפרתי ראש בקר, ראשת המכון, לברך בשם המכון. מרצים ואורחים יקרים, קהל נכבד, לכבוד הוא לי לברככם בבוקר זה בשם מכון בן צבי לחקר קהילות ישראל במזרח, עם פתיחת הכינוס לציון 80 שנה לחקיקת מניפסט הגזע האיטלקי. 80 שנה חלפו מאז נחקקו חוקי הגזע ב-17 בנובמבר 1938. אין ספק שמתפקידנו, החוקרים והלומדים, לחקור וללמד, לזכור ולהזכיר את חוקי הגזע הללו שנחקקו באיטליה ואת שאר הגילויים הפשיסטיים והאנטישמיים שכוונו כלפי היהודים בארצות פזורתם, כדי שלא ימושו מזיכרונם של בני עמנו ובני אומות העולם. ללמד את שערה בעקבותיהם ולהתריע מפני הישנותם של אירועים מסוג זה בעתיד. הן כלפי יהודים, הן כלפי בני עמים אחרים או בני קבוצות אחרות. לא עוד. כיאה למכון בן צבי העוסק בחקר קהילות ישראל במזרח, תוכנית הכינוס כוללת הרצאות העוסקות בהיבטים השונים של השפעת חוקי הגזע והתגובות לנאציזם בארצות המזרח, מצרים, לוב, טוניסיה ולבנון, ואף נשמע על תגובותיהם של אינטלקטואלים פלסטינאים למניפסט הגזע. בכמה מן ההרצאות נוכל ללמוד על התגובות וההתייחסויות לחוקי הגזע כפי שהן משתקפות בעיתונות הערבית היהודית והצרפתית בתוניסיה, בעיתון בערבית יהודית בלבנון, ואף ביומן אישי של מר יוסף דעדוש ממחנה הריכוז בג'אדו בלוב, אשר ייחשף בכינוס בפעם הראשונה. הסופר הנודע מקרב יהודי איטליה, פרימו לוי, נולד בטורינו בשנת 1919, כלומר 19 שנים לפני חקיקת חוקי הגזע. ב-1937, שנה אחת לפני חקיקתם, הוא נרשם לבית ספר לכתיבת יצירות קלאסיות שנודע במוריו האנטי-פשיסטים. בספטמבר 1943 הצטרף פרימו לוי לתנועת המחתרת האיטלקית. לרוע המזל, בעקבות הלשנה, נתפסו הוא וחבריו בידי המיליציה הפשיסטית, וכשהתגלה שלוי ממוצא יהודי, הוא גורש למחנה הריכוז בפוסולי, וממנו נשלח בפברואר 1944 למחנה הריכוז והשמדה אושוויץ. לוי היה אסיר במשך 11 חודשים במחנה אושוויץ 3, בונה מונוביץ', עד ששוחרר בידי הצבא האדום. אחד הקטעים המרגשים בכתביו של פרימו לוי הוא הקטע שבו הוא מתאר את מפגשו עם לורנצו פרוני. לורנצו היה בנאי מקצועי איטלקי שהוא עסק כעובד זר של חברה איטלקית בפולין. לורנצו פרוני ופרימו לוי נפגשו בקיץ 1944, כאשר לוי שמע את פרוני מדבר באותו הדיאלקט האיטלקי שלו. וכך כותב פרימו לוי:
פועל בעל אזרחות איטלקית, נתן לי פרוסת לחם ואת שארית קצבת המזון שלו במשך 6 חודשים. הוא נתן לי וסט שלו מלא בטלאים. הוא כתב עבורי גלויה ושלח לאיטליה, וגם הביא לי את התשובה. עבור כל זה הוא לא ביקש וגם לא קיבל שום תמורה, כיוון שהיה איש טוב ופשוט שלא סבר שעושים טוב על מנת לקבל טוב דבר מה בתמורה. אני מאמין באמת ובתמים שבזכותו של לורנצו אני חי היום. ולא כל כך בזכות העזרה החומרית שנתן לי, כמו העובדה שנוכחותו הזכירה לי באופן קבוע, בפשטות ובטבעיות של טוב ליבו, שעדיין קיים עולם טוב שם בחוץ, מחוץ לעולם שלנו. משהו ומישהו שהם עדיין שלמים וטובים, לא מושחת, לא פראי ומנוכר לשנאה ולטרור. משהו קשה להגדרה, אפשרות רחוקה לטוב, אך שלמענה שווה לשרוד. אך לורנצו היה אדם, אנושיותו הייתה טהורה ולא מושחתת. הוא עמד מחוץ לעולם הזה שכולו רוע. הודות ללורנצו לא שכחתי שאף אני עצמי אדם. התנהגותו של לורנצו נתנה תקווה בליבו של פרימו לוי. עדיין יש תקווה לאדם ולעולם, ותקווה זו תיתה בנו יכולת לחזור לחיים. בשנת 1998 הוכר לורנצו פרוני בידי יד ושם כחסיד אומות העולם. בכינוס היום תשמענה ודאי גם עדויות קשות ומכאיבות, אך שומה עלינו לזכור את התקווה, אותה תקווה שגם פרימו לוי עמד עליה בזכות לורנצו פרוני. אני מאחלת לכולכם כינוס מחכים ומאתגר, ומודה למארגניו, פרופסור חיים סעדון, דוקטור דורון קוקוש, עופר ברזילאי וכל שאר העושים במלאכה. בהצלחה. תודה רבה לראשת המכון, לפרופסור עופר טירות בקר, ואני בהחלט מודה לשני עוזרי המחקר החשובים שלנו במכון, לעופר ברזילאי הוותיק ולדורון שנכנס עכשיו לעבודה כמרכז המרכז שלנו, אז בהצלחה ותודה רבה. אנחנו ניגש ישר להרצאות, ראשון המרצים יהיה פרופסור אמריטוס חגי.